ערב טוב לכולם, ט"ו בשבט שמח. אנחנו יושבים פה בראש השנה לאילנות, וכמו כל ראש, גם הראש הזה שהוא ראש השנה לאילנות, מהווה מקור ומקום לתיקון. נקודת התיקון של האדם תמיד מתחילה בנקודת השורש, בהתחלה, כי כל תיקון, כמו שלמדנו, נתקן בשורשו. וכאשר האדם רוצה לתקן, אז הוא בודק בנקודה השורשית ביותר איך היא קשורה לבורא. המציאות מתחילה ממציאות מופשטת ובאה למציאות שאנחנו חשים אותה. התחושה של האדם היא באה דווקא מהדבר החיצוני. אבל הגדילה מתחילה דווקא בחושך. אנחנו רואים שהזרע, כשהוא נובד באדמה, הוא גדל בחושך, ושם מתחיל להצמיח את שורשיו. כך האדם צריך לדעת שכאשר קוראים לו דברים שהם חשוכים בחייו, הם לא טובים, הם לא אמיתיים, לכאורה, על פי האמת הוא צריך להיות בתענוג. הבורא ברא את הבריאה כדי להיטיב לנבריו. אבל העולם לא מתקיים כמו שאנחנו רוצים, אלא אנחנו רואים שיש איסורים, יש אנשים שאנחנו מצפים מהם לדברים מסוימים והם לא נעשים, אנחנו מצפים מעצמנו דברים, מחשבות, רצונות, שאנחנו רואים שאנחנו רחוקים מאוד מהשאיפות שלנו. וזה המצב של חשכות. במצב החשכות אומרים לך ששם אתה נבנה, אבל בתנאי שאתה מוכן שהשורשים שלך יהיו נטועים באדמה חזק וכבר יהיו מוכנים להוציא פרי. אנחנו רואים שגם בלילה זה זמן של הלימוד האמיתי, להגיד בבוקר חסדך באמונתך בלילות. דהיינו שהאמונה נקנית בלילה והיא היסוד שעליו האדם צריך לבנות את כל ישותו. כתוב כי אדם עץ השדה. כמו שהעץ ככה צומח כלפי מעלה והוא נטוע באדמה, ככה האדם צריך להיות נטוע באדמה מסוד אדמה לעליון, שהוא צריך להיות דומה לעליון, ומצד שני, ראשו צריך להיות בשמיים, או לפחות שואף לבחינת השמיים, כך האדם מחבר בין ארץ לשמיים, בין הרצון לבין התכלית. כאשר אדם פועל באופן הזה, אז הוא פועל את התכלית שלו כאדם. רוב בני אדם רוצים לברוח מהחושך, רוצים לברוח מהמקומות לכאורה לא טובים. אבל אם אדם יקבל על עצמו באמונה ששם מתחילה הבנייה שלו, וידע שהבנייה האמיתית, השורשים האמיתיים, כשהם נתפסים חזק באמונה. כשאדם נתפס חזק באמונה, אז הוא יכול לצמוח בצורה אמיתית. צריכים לזכור משפט מאוד חשוב, שהאמונה לא צריכה היגיון. האמונה לא צריכה היגיון. אם שואלים אותך, מה הגיוני באמונה הזאת? אתה צריך לדעת. אמונה לא זקוקה להיגיון. היגיון זקוק לאמונה, אבל אמונה לא זקוקה להיגיון. אם אני מאמין במשהו, הוא מעבר להיגיון. אבל אם יש לי היגיון, הוא חייב להתבסס על אקסיומות ראשוניות, על אמונה ראשונית. ולכן, כאשר אדם רוצה לגדול כמו עץ, הוא צריך לגדול כמו עץ החיים, לא כמו עץ הדעת. עץ החיים נותן חיים לכל הגן, לכל המלכות, ואדם צריך לגדל פרי שהוא פרי אמיתי. אנחנו רואים עניין מיוחד בפירות, שכאשר התכלית של העץ באה לידי קיום, יש לו פרי. ומה תפקיד הפרי? העץ, אף פעם לא ראיתי עץ אוכל את הפרי של עצמו, אלא הפרי כאשר הוא בשל, הוא ניתן לאחרים. כך גם האדם, כאשר הוא מרגיש, אני רוצה להגיע לתכלית מסוימת, אם אני אפעל הרבה, מה יהיה לי? צריך להיות לי כזה פרי שאחרים יוכלו לאכול אותו. דהיינו, אני צריך לראות במה אני מועיל לכלל. אם יש לי אפשרות להועיל באיזשהו פרי שלי לכלל, אז עשיתי כמו העץ. פעלתי כך שאני יכול לתת מעצמי, מהכישרונות שלי, מדברים שבניתי בתוכי לבחינת הכלל. זה תלוי בידיעה ובאמונה שאנחנו כולנו כלל אחד, וכל אחד מהפרטים שבאנו לא בא בשביל עצמו, אלא בא דווקא בשביל הכלל.
כאשר אדם מתנהג בצדיקות כזאת, עליו כתוב אור זרוע לצדיק. דהיינו האור, שהחג שלנו הוא בחינת אותה תכלית שהיא נקראת האור, התלבשות האור בכלים. אז האור הזה זרוע לצדיק, מי שמצדיק את דרך השם, מי שמצדיק את האמונה, אז הוא יכול לגדל פירות אמיתיים. אילן בגימטריה אמן. מה זה אמן? זה שם הוויה שהוא גימטריה 26, ושם אדנה שהוא גימטריה 65, יחד אדנה והוויה יוצא גימטריה 91, שהוא גימטריה אמן. השם אדנה זה שם של איסורים, של אדנות, של שליטה, מלמעלה. ושם של הוויה זה שם של רחמים. איך הם משתלבים יחד? כאשר אני יודע שהאדנות הזאת נמצאת בתוך שם הוויה, ואני יודע ומקבל על עצמי שכל האיסורים שאני רואה, כל הירידות שאני רואה, הם באים מטעם הבורא יתברך שזה לטובה, אז אני יכול להגיע לאמונה, ואז אני בבחינת אילן. שאילן זה גימטרי אמן, זה הסימן שלו. יש, אומר בעל הסולם, איך נדע להבדיל בין צדיק לרשע? איך נדע להבדיל בין מי שעובד את השם למי שלא עובד אותו? בין עשית רעך לבין הקדושה? אומר באופן מאוד פשוט, בעולם עשייה אין לנו דרך להבדיל, כי הוא עולם מאוד אחור, אלא דבר אחד. שהצדיק הוא בבחינת עץ עושה פרי, עץ פרי עושה פרי, והרשע הוא אל אחר, אל אחר הסתרס ולא אביד פרי. דהיינו שעשית רעך לא עושה פירות. ואם אתה רואה פירות אצל אנשים, אתה צריך לדעת מה זה פרי, האם הפרי הוא פרי אמיתי או פרי לא אמיתי, איך נבדוק בפירות. אז יש כל מיני פירות. יש לנו פירות שאוכלים את כולם. יש פרי שאוכלים גם את החיצוניות שלו וגם את הפנימיות. זה כנגד עולם הבריאה. יש פירות שאוכלים רק את החיצוניות, אבל הפנימיות זורקים, כמו הפרסק, למשל. לא אוכלים את הפנימיות שלו. את הגרעין זורקים. יש כאלה פירות שזורקים את החיצוניות ואת הפנימיות אוכלים. כמו למשל בתפוז או בשקד. לכן כל אחד צריך לראות שיש הרבה סוגי פירות. ולפירות יש קליפות. ולפעמים אתה צריך את הקליפה שהיא שומרת על הפרי. לכן הקליפות בעולם הן טובות. חלק מהתיקון שלנו הוא להסכים לכך שבמהלך חיינו יש קליפות. ואם יש קליפות, תשתמש בהם באופן הראוי. מתי אתה מסיר את הקליפה שהיא העולם הזה ואומר, אני רוצה באמת לחיות את הנקודה הפנימית לבדה, זה רק כאשר אתה כבר בשל. אבל לפני שהפרי בשל, אם תוריד את הקליפה של התפוז מהעץ, לא יהיה מה שישמור על התפוז לגדול לאט לאט עד שיהיה בשל. רק שהוא בשל, אפשר להסיר את הקליפה ושהוא יהיה מאכל. כך אנחנו פועלים בשלו לשמה, פועלים בעולם הזה, יש לנו גם תאוות של העולם הזה, פועלים בתוכם עד שנהיה ראויים. לאט לאט, בתוכנו, צריכים על ידי כוונה אמיתית לגדל את הפירות האמיתיים בתוכנו, שהפרי האמיתי ביותר של האדם הוא אהבה. איך אתה יכול להיות בן אדם אוהב? רק כאשר יש לך את הכוח לוותר על עצמך. הרבש, זכר צדיק לברכה, כותב מכתב, שהמכתב הזה הוא לימוד עצום על עבודות האילן. והוא אומר, היות והאדם הוא עץ השדה, אז כל העבודות שפועלות, שעושים לאילן כדי שיהיה משובח, ככה צריך לעשות גם על האדם. מהדרים ומהשנין ומזרדין ומורידים את העלווה כדי שהיא לא תהיה כל כך הרבה בלחול, פעולה כזאת הוא מראה לנו איזושהי נקודה מאוד מאוד חשובה של עבודת האדם. אחד הדברים שצריכים לראות מאוד מאוד חזק, זה למשל מהשנין, או מהבקין נאמר, במהבקין, כאשר השורשים נגלים החוצה, אז מהבקים אותם כדי שלא יבוא אליהם תולעים. כי השורש חייב להיות פנימי. הוא לא יכול להיות חיצוני, צריך להסתיר אותו. כאשר השורשים יוצאים החוצה, והשורשים שלנו לעבודה הם נקודה חיצונית, חייב להסתיר אותם. עוד אומר שצריך לעדור. למה צריך לעדור?
מכיוון שעל פני השטח הרצונות לא נמצאים. הרצונות נמצאים במעמקים, במעמקי האדמה. צריך לחפור, לראות מבפנים מהם הרצונות, ושם לפעול אותם. וכן הלאה הוא מביא את כל העבודות האילן בצורה ממש נפלאה. ובעיקר אדם צריך לדעת שכמו שהוא מגדל עצים, מגדל פרדס, שזה פשט, דרש, רמז וסוד, כאשר הוא מגדל פרדס ורוצה להוציא פירות טובים, אז הוא צריך לעבוד. הוא לא יכול שזה יגדל לבד בלי שהוא יעבוד, וצריך לעשות עבודה בשדה. ואם אדם יעשה עבודה, הוא יוציא פירות משובחים, ואם לא יעשה עבודה, לא יוציא פירות. פרי זה מלשון פריה, מלשון אפרים. הפרי זה מדרגת חוכמה. שפריה ורבייה באה על ידי מדרגת חוכמה, ושם האדם צריך זהירות מאוד גדולה, לא לפגום. כי הוא חייב להשתמש ברצון לקבל שלו, כדי להוציא כאלה פירות. צד שני, אסור לו לפגום. ט"ו בשבט מפגיש אותנו עם המחלוקת בין בית שמאי לבין בית הלל. כשבית שמאי אומרים, באלף בשבט, ראש השנה לאילנות. ובית הלל אומרים, בתתווה בשבט, ראש השנה לאילנות. ואלו ואלו דברי אלוקים חיים. כי לא מדובר על זמנים, אלא על מה מדובר. בתתווה הלבנה במילואה. הרגש של האדם מלא. הוא מרגיש כבר את הפרי במלוא בשלותו. לעומת זאת, באלף בשבט, הלבנה, שהיא צד הרגש שבאדם, היא ריקה. השאלה מה חוגגים? האם חוגגים את המצב החסר או את המצב השלם? אז זה תלוי. תלוי מה מדרגת האדם. בזמן תיקון רק את המצב השלם הוא יכול לראות כפרי. אבל בגמר תיקון הוא יראה שגם החשכות היא חלק מהפרי. היא התחלת הפרי. יש כאלה שכבר בחשכות יכולים לראות, הנה פה אני כבר רואה פרי. בית שמאי אומרים שכבר בתחילת החודש, בתחילת הפעולה, איפה שרואים את החיסרון הגדול ומאמינים בבורא יתברך שהחיסרון בא למילוי, אז בבחינת והי ערב והי בוקר יום אחד, אז כבר במקום החיסרון יש כבר את הפרי. כי אם אני רואה את החיסרון, אני יודע שיש פה פרי. זה כמו שאם אני יודע שלתלמיד יש שאלות טובות, אז הוא יתקדם בעבודת השם. אבל אם אין לו שאלות, הכל ברור, הכל הוא יודע, הוא לא יתקדם. לכן צריך לראות שיש שאלה אמיתית, כך אומרים בית שמאי. וכשיש שאלות טובות, אז השאלות ודאי יביאו למקום האמיתי והנכון, וכשיש נינוחות, לא שואלים כלום בחיים, לא אכפת מכלום, הכל בסדר, ואין איזושהי דרישה מהחיים, זה אומר שאדם לא מתקדם. כך אומרים בית שמאי. שלא נחשוב חס ושלום שאם ההלכה כבית הלל, שבית שמאי אמרו הוא דבר לא אמיתי. אלא שבית שמאי מכוונים לזמן של גמר תיקון. ובית הלל מכוונים לזמן שבו מתקנים. בזמן שמתקנים, כשהלבנה במילואה, אז יש את הרגש החזק, וכשיש את הרגש החזק, אז חוגגים. אבל כל אחד יראה שאם בית שמאי זה דבר אמיתי, אז כשיש לו את נקודת החיסרון, שיאמין שהיא צריכה להביא לפירות. ואם הוא יאמין שהיא צריכה להביא לפירות, הוא ישתמש בחסרונות כאמביציה, כמקום שממנו הוא יכול לפעול וללכת קדימה. כאשר אנחנו מכוונים, כאשר אנחנו אוכלים את הפירות, אנחנו צריכים לכוון שאנחנו מבקשים להיות אנשים יעילים, אנשים מדויקים, יחד עם זאת עם הרבה רגש טוב, כדי שנוכל על ידי גאווה בדרכי השם להוציא פירות אמיתיים. אם אנחנו נהיה קשורים באופן מאוד חזק לאידאה שלנו, של אהבת הזולת, אהבת השם, אהבת חברים, של היכולת של האדם לקבל אחריות אישית שהוא בא לתקן את עצמו ולא את הזולת, כאשר הוא יבין ויקבל שהבורא אוהב אותו, ושהתיקון הוא לא דבר בלתי אפשרי, ושאפשר לעשות את התיקון אם הוא ייקח על עצמו את האחריות ויראה שזה עבודת הפרט. וגם כשהוא רוצה לראות את התוצאה, הוא יראה את התוצאה בזה שהוא אוהב את העולם, אוהב את בני אדם.
לא בזה שכולם אוהבים אותו, אלא בזה שהוא אוהב את כולם. כשיש לאדם בעיות, כשיש לאדם חסרונות קשים, זה אומר שהוא לא מאמין מספיק בבורא יתברך. כשבן אדם סובל ומיילל, זאת אומרת שהוא לא מאמין שהשם הוא טוב ומיטיב. כשאדם יהיה עצוב או מצטער, זה דבר שקורה לאדם. מה לאדם לעשות? אסור לו שיעברו שלושה, יותר משלושה ימים עם עצמות. למה? למה שלושה ימים? מה חז"ל רוצים לומר לנו בזה? יש מה שנקרא לבוד. לבוד זה מחובר. אם אדם מצטער יותר משלושה ימים, אני יודע שיש שבעה, אבל היא גם מתחלקת, כשאדם מצטער יותר משלושה ימים, אז הוא הופך את עצמו למנותק ממקור השמחה. ואסור להיות מנותקים ממקור השמחה, ממקור החיות. לכן אסור שיעברו שלושה ימים של צער. אדם צריך כמה שיותר מהר להחזיר את עצמו למצב השמחה. הצער הוא אומנם דבר טוב לפעמים, כי צריך להצטער כדי שהצער יעבה כמו אנרגיה פוטנציאלית, כדי לבוא עם הרבה מאוד כוח לעשות תיקון. אבל הצער בעיקרו הוא דבר לא אמיתי ולא טוב, כי הוא מנוגד לתכלית שאנחנו רוצים להגיע אליה. אם משתמשים בשלילה הזאת בשביל החיוב, אז מותר. אבל כאמור עם זהירות, לא למשוך את הצער יותר מדי זמן, לא למשוך את העצב, את הכעס, זמן מרובה מדי. אם יש לנו מידות מגונות ושליליות, חייב לגזור אותם מהר מעצמנו, אחרת הם מתקבים בתוכנו. אבל אם קורה מפעם לפעם שיש לאדם רצונות שליליים, אז מותר לו גם בהם להשתמש. אנחנו נמצאים בעולם של שלילה, זה קורה שיש לאדם חסרונות, קורה שאדם מצטער ועצוב וכועס, אבל כמה שיותר מהר לגמור עם זה ולהפוך את זה למשהו שדוחף אותו קדימה, משהו שנותן לו את האפשרות להפוך את זה אפילו לאיזשהו סוג של העצמה אישית, זה נותן אפשרות לאדם לגדול כראוי. אז כאלה עבודות אדם צריך לעשות עם עצמו, כי אם הוא רוצה להוציא פירות אמיתיים. ובעיקר, בעיקר, דיברנו על זה בימים האחרונים, בעיקר לא להיות חתולה. מה עושה חתולה? מייללת, שורטת ואוכלת זבל. לא לילל, לא להתלונן כל הזמן, לא לשרוט, לא להאשים את הסביבה, ולא לאכול זבל, לא ליהנות מהדברים השלילים בעולם. במקום להיות חתולה, צריך להיות אריה. מה עושה אריה? מסתפק במועט, לוקח אחריות אישית, ונהנה מהאמת. מסתפק במועט הכוונה, גם אם יש לי מעט, אני אעבוד עם זה את השם. ולא משנה כמה יש לי. קמצוץ של תענוג, קמצוץ של הבנה, קמצוץ של ידיעה, גם עם זה אני אעבוד את השם. אחריות אישית זה אומר, אני לא מאשים אף אחד. אף אחד לא אשם. אני מסתכל על הבבוע שלי במראה, כמו שאומר הבעל שם טוב, אני רואה קטם על המצח בבבוע, אני לא צריך לנקות את המראה. אני צריך לנקות את המצח שלי. כמה זה פשוט, כמה זה ברור, כמה לכל אחד זה מובן שאנחנו צריכים לתקן את עצמנו. כך עושה אריה, מקבל אחריות אישית. אסור להאשים אף פעם אף אחד. אף אחד, אף פעם. במיוחד את האנשים הקרובים לנו. אבל מה לעשות אם קורה שאנחנו מרגישים שהם אשמים? זה בגלל שאנחנו לא לוקחים אחריות אישית. צריכים לקחת אחריות אישית. אבל אחריות אישית לקחת בשמחה, לא כעול כזה על הגב. וואו, כמה קשה לי, אני צריך לתקן. בשמחה. לי נתנו לתקן. לי נתנו לעשות את העבודה. דברים תלויים בי. אני כבר לא תלוי בכל מה שאחרים יעשו. אז שיצעק עליי. אז שיתרגל, שלא יאהב אותי. זה העניין שלי. זה עניין שלו. אני מוכן לאפשר לו לאהוב אותי. אבל אם הוא לא רוצה לאהוב אותי, זה לא העניין שלי, זה עניין שלו. זה עבודה שלו עם הקדוש ברוך הוא. הוא לא אוהב אותי והוא עושה לי טובה. אם הוא אוהב אותי, זה עניין שלו עם הקדוש ברוך הוא, הוא תיקן את עצמו בזה. להגיע לתפיסה הזאת ולהבנה הזאת, של אותו אריה שלוקח אחריות אישית, יש לה ערך מאוד מאוד גדול. אם אדם פועל כך ממילא, הוא יוכל את הדברים האמיתיים בחיים, ייהנה מהאמת, אז יהיה בו את הכוח לגדול כל הזמן יותר. אלה פירות אמיתיים. פרי אמיתי זה להיות אריה.
לא כתבת. מה עושה אריה? מסתפק במועט, לוקח אחריות אישית ונהנה מהאמת. זה הפוך מחתול. ואז מי שלא מבין משלים, אז יכול לומר למשל שהאריה גם טורף והחתול גם מנקה את עצמו ועוד כל מיני, אבל משל בא רק להדגיש משהו מסוים. את המשהו הזה צריך לקחת מהמשל, ומה שלא אפשר לזרוק. אלה הפירות, לזה כדאי לכוון להיות אריה, זה הפרי הראוי של האדם. אריות נקראים בעולם הצילות, עולם הצילות נקרא אריה. ואם אנחנו נכוון להיות אריות, לא רק גיבורים, אריות, משלושת הבחינות האלה שאמרנו, אז ודאי נזכה להיות יותר אוהבים, יותר מחוברים, יותר משפיעים מעצמנו, פחות מתלוננים, ואז בעזרת השם נגיע לאהבה, שיהיה הפרי האמיתי. כשנוכל את הפירות, נכוון לקבל אחריות אישית, לרצות להיות ממוקדים במטרות שלנו בחיים, גם אם הן פנימיות ולא מורגשות תמיד, נרצה להיות אנשים ערכיים, לחיות את התכלית, ולא את הדברים החיצוניים שדוחפים אותנו לפעול מעל פני השטח להנאות מיידיות, אלא נשקיע בדבר הפנימי האמיתי, ובעזרת השם, שלכולם יהיו פירות אמיתיים, משובחים, דשנים, טעימים לכך של אוכלי אמת. בעזרת השם, נעשה, נצליח ונהיה אוהבים יותר, מיישר בשנים הקודמות. לחיים.